שלום עליכם. הפרשה היא פרשת דברים, תחילת חומש דברים, שנקרא משנה תורה. למה נקרא משנה תורה? כי כל ספר דברים כולו הוא דרשת מוסר אחת מתמשכת של משה רבנו לעם ישראל. אלה הדברים שדיבר משה אל כל ישראל לפני מותו. רש"י אומר, למה לפני מותו? כדי שא' לא יחזור ויאמר את הדברים שוב ושוב, וב' שאדם לא יתבייש כפרש אותו, כי יאמר להם מוסר ואחרי זה יפגוש את האדם, יסתכל עליו, ואני אמרתי לכם כך וכך ואתם עושים כך וכך, כדי שלא יתבייש. זה סיכום בעצם של כל התורה כולה, לכן זה נקרא משנה תורה. ומהו השיא? מהי הפסגה של כל ספר דברים? פשוט זה נאמר בסוף כל חומש דברים, בפרשת ניצבים. הידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והקללה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. כל החומש כולו, כל חומש דברים כולו, פרשת מוסר אחת שמשה רבנו מייסר את ישראל ואומר להם את העבר, את ההווה, את העתיד, את תמצית כל התורה כולה, את תמצית בעצם כל תכלית הבריאה, ומה האדם צריך לעשות. ומשה אומר, ובחרת בחיים, דע לך, הבחירה ניתנה בידיך. אני רוצה לייחד את השיחה הזאת לעניין הבחירה. נושא שהוא בלתי מובן, הוא עמוק מני עמוק, וכשאתה מגיע לעומק, עומק, עומק ההבנה, אתה רואה שאתה לא הבנת שום דבר. מה פירוש בחירה? דובר על אדם שעומד בפני שתי אפשרויות שוות לחלוטין. אילו היה איזשהו דבר מתה את האדם לבחירה כזאת או אחרת, כבר אי אפשר לתת לו שכר ולא חס וחלילה ההפך. על מה אתה מעניש? אילו דוגמה, כן, האדם היום רגילים לדבר על פסיכולוגיה, רגילים לדבר על גנים ועל תורשות ועל מערכת חינוך ועל לחצים כאלה ובעיות כאלה, רגשיות, אחרות. אילו האדם היה באמת נוטה לאיזשהו צד, מצד הטבע שלו, מצד הפסיכולוגיה שלו, כבר אפילו נטייה קלה ביותר שהייתה מחייבת אותו לבחור בצד כזה או בצד אחר, כבר יש לתת לו שכר ולא עונש. זה נעשה, זה היה בן אדם טוב, עם מידות טובות, זה אדם רע, מה אתה רוצה ממנו? זאת אומרת, שמוכרחים להגיד שבכל שנייה ושנייה, האדם עומד בפני בחירה מוחלטת, מוחלטת, ויכול באופן עצמאי לחלוטין לבחור בין הטוב לבין הצד השני. אחרת, לא שייך לו שכר ולא עונש. המעמד הזה הוא מעמד מופלא ביותר, כי אדם מורכב משני הפכים, מגוף ומנשמה. והגוף כמובן הוא גוף שמשותף גם לבהמות הארץ, תעבורת, אכילה, שתייה, כל דנים כבר, זאבים רבים על שלטון העדר, גם שימפנזות, גם בממשלה. אותו עניין, שום הבדל. יש צד החור, יש צד הנשמה, צד השכל, צד הטוב. אדם שיכול להתגבר, לא אשכח שפעם קראתי ספר על קבוצת כדורגל מצ'ילה, אני חושב, שנתקעו בהרים, בהרים שם בדרום אמריקה, לא זוכר, שרשרת ההרים זה אפנינים, או אפנינים זה באיטליה, לא זוכר, לא טוב בגיאוגרפיה. כל פנים נתקעו שם בשרק למעלה, ובהתנגשות נהרגו שם הטייסים, אבל כל הקבוצה נשארה. ולאט לאט הם רעבו ולא היה להם מה לאכול, מה לאכול, מה לאכול. בסוף החליטו לאכול בשר אדם. הבשר היה נשמר בקור שם למעלה בשלגים. אז הם היו מורידים מבשר האדם, מאלה שנפטרו, שנהרגו, וצולים את זה עם זכוכית מגדלת בשמש ואוכלים. הייתה שם אישה אחת, מבוגרת, דתייה, מאוד דתייה, נוצריה כמובן, שמתה ברעב כי לא יכלה להכניס בשר אדם לפיה. לא יכלה, בשום פנים ואופן. מתה ברעב.
איך הנשמה מתגברת על הגוף? מוות ברעב זה השם מרחם, זה אנחנו יכולים לתאר שלא נדע. אנשים, כתוב כך בתורתנו הקדושה, שאנשים ונשים אכלו את בשר ביניהם ובנותיהם, רעב הופך את האדם ואף על פי כן, ועם כוח הנשמה. זאת אומרת שיש שני צדדים באדם. ואני רוצה לקרוא לכם מדרש נפלא ביותר, שמתאר בדיוק את המצב הזה של שני הכוחות האלה באדם, ואת הבחירה, ואיך בורא עולם דן אותנו, בבחירתנו אנו, החופשית. ורק לא ציינתי, הבוחר הוא אני, ואני זה אותיות עין. מי עומד באמצע שם, בין הנשמה לבין הגוף, אין לנו מושג. הסוד הגדול ביותר של הבריאה כולה, כמו, כביכול, כמו אין סוף ברוך הוא, היא אותה נקודת אמצע של האני, אבל היא קיימת. והיא בהכרח קיימת, כי דנים את האדם, ונותנים לו שכר, ונותנים לו חס וחלילה את ההפך. זאת אומרת, שהוא בחר באופן עצמאי, לחלוטין, ללא שום נטייה שמכריחה אותו לאיזשהו צד. תשמעו את המדרש. מדרש רבה. מדרש רבה על ויקרא. כתוב ככה. משל למלך, שהיה לו פרדס, והיה בו ביקורות נאות. והושיב בו המלך שומרים, אחד חיגר ואחד סומה. אחד שלא היה יכול ללכת ואחד שלא יכול היה לראות. ואמר להם, היזהרו על ביקורות הנאות האלו. תיזהרו, שימרו אותם בכל משמר. לימים אמר חיגר לסומה, ביקורות נאות אני רואה. הסומה לא רעה, החיגרה, איזה פירות נפלאים, איזה פירות טעימים. אמר לו סומה, אהבה ונאכל, או הווה ונאכל. אמר לו חיגר, אני יכול ללכת, ויכולה אני להלך. אמר סומה, וכי רואה אני? רחב חיגר על גבי סומה, וכיוון אותו כמובן, ואכלו את הביקורות, פיקחים. החיגר רחב על סומה, אמר לו, לך שמאל, לך ימינה, הגיע, הוריד, אכל, ונתן לו למטה גם, אכלו את הביקורות. לימים, אחרי זה כל אחד הלך וישב במקומו. לימים נכנס המלך באותו פרדס, אמר להם, היכן הן הביקורות הנאות? אמר לו סומה, אדוני המלך, וכי רואה אני? אמר לו חיגר, אדוני המלך, וכי יכול אני להלוך? אותו המלך שהיה פיקח, מה עשה? הרכיב חיגר על גבי סומה. והתחילו מהלכים, אמר להם, כך עשיתם וחתם את הביקורות. זה המשל. כך לעתיד לבוא, ממשיך המדרש. הקדוש ברוך הוא אומר לנפש, מפני מה חטאת לפניי, או חטאת לפניי. אמר לפניו, ריבון העולמים, אני לא חטאתי, הגוף הוא שחטא. משעה שיצאתי ממנו כציפור תאורה פורחת באוויר, אני. מה חטאתי לפניך? אני? יצאתי מן הגוף, אין לי תאוות, אין לי שום דבר, אני כמו מלאך טהור. אני חטאתי לפניך. אומר לגוף, מפני מה חטאת לפניי? אמר לפניו, ריבון העולמים, אני לא חטאתי. הנשמה היא שחטאה. משעה שיצאתה ממני כאבן, שהושלך על גבי קרקע, אני נשלח. זרוק, לא מסוגל לזוז, לא מסוגל לנוע. שמחטאתי לפניך. מה הקדוש ברוך הוא עושה? השם ירחם עלינו. מביא את הנשמה וזורקה בגוף, כמו שקודם כתוב במשל, מרכיב את החיגר על גבי הסומה. וזורקה בגוף, ודן שניהם כאחד, שנאמר, יקרא אל השמיים מעל, וגומר, יקרא אל השמיים מעל להביא את הנשמה ואל הארץ להביא את הגוף לדין עמו. חלבוך לוקח ומרכיב את שני הכוחות האלה באדם ודם את שניהם כאחד. וזאת אומרת שיש בכל שנייה ושנייה, יש בפני האדם בחירה מוחלטת. אני שואל שאלה, איך זה יכול להיות? נגיד אדם עבד על עצמו והרבה במצוות ועשה מעשים טובים, הוא נמצא עכשיו עם רוב זכויות, האם הוא עומד באותו מצב שקול כמו שהיה לפני שעשה את כל המצוות? או אדם עשה עבירה חסדה ועוד עבירה. כתוב, רב הונא אומר, כיוון שעשה אדם עבירה ושנה בה, חזר עוד פעם, נהיית לו היתר. הגמרא שואלת, היתר? מה פתאום היתר?
מה, חסר לה לגנוב, לרצוח, היה היתר. אומר אבונה, כהיתר. הוא ליבו גס. ליבו גס. סיפר לחיים טובול, הוא היה בתחכימוני. ושם זה בית ספר דתי. והיו מניחים שם תפילין. כמובן, קצת מצד אנשים מלומדה, הוא עודה בפניי, לא ידעו בדיוק למה ומה ומו. הוא היה בטוח שאם הוא יוריד את הכיפה, באותו רגע יפגע בו ברק או רעם. הוא בפחד היום ונורא הוריד את הכיפה. ברור שתי דקות, ולא פגע בו רעם. ועוד שתי דקות. למחרת הוא כבר הוריד את הכיפה עוד פעם. ואחרי שלוש פעמים, נהיה לו כהיתר. הוא יהודי מאמין באמונה שלמה. נהיה לו היתר. אז אני שואל שאלה. אם אדם עשה עבירה וחזר בשנה ונהיית לו היתר, אז הוא כבר לא באותו מצב שקול. הוא כבר לא באותו מצב שקול. איך זה יכול להיות? אז אני רוצה לומר לכם את נס ניסי הניסים שהוא עושה איתנו. יש רמב"ן מפורסם בסוף פרשת בו. כל יהודי שלומד צד תורה אפילו אומר שניים יקרא ואחד תרגום יודע את הרמב"ן הזה. אומר רמב"ן בסוף פרשת בו, מן הניסים הגדולים המפורסמים, אדם מודה בניסים הנסתרים שהם יסוד התורה כולה. מה פירוש ניסים נסתרים? איך אתם מבינים את זה? אדם חסר מביא איזה אסון גדול, איזה, או ישועה גדולה. כולם מודים, מודים להשם, רואים את הישועה ממש. 40 טילים נפלו על ארץ ישראל, אף אדם לא נפגע מטיל. ישועת הישועות. זה הניסים הגדולים. אדם מודה בניסים הנסתרים, איזה? נשימה. זה לא נס, זה נס ניסי הניסים. מה שקורה בנשימה אחת בגוף האדם. כל מחזור אדם לוקח את הנשימה הזאת, מעביר אותה, מפרק שם, אני לא יודע איפה, בריאות, מפרק דוד החמצן בפחמן, בפחמן, מוציא את דוד החמצן, מכניס את חמצן, מפרנס, מגיע לכל תא ותא, בכל תא ותא מה קורה, תהליך היפרדות התא, הגן הזה, ה-DNA, לא גן הזה, מבנה ה-DNA, הסליל, בכל שנייה, וזה ניסים נסתרים. אני הולך, אני בא, אני מדבר, הכרה, ועוד נס ניסי הניסים, הכרה עצמית, היכולת שאדם להגיד אני. בניסים הגדולים, אדם מודה בניסים הקטנים, שהם יסוד התורה כולה, שאין לאדם חלק בתורת משה רבנו, עד שנאמין בכל דברנו ומקרנו, שכולם ניסים אין בהם טבע ומנהגו של עולם. בין ברבים, בין ביחיד. לכל אחד ואחד אין טבע. העובדה שבורא העולם מקיים את המחזור הטבעי הזה של שמש וירח ויום ולילה והכל יעני פועל ואני נושם, מרמה אותנו. מרמה אותנו. הפגיעותיות של הגוף. כך אני מתרגם vulnerability, זה מילה מגנית. הפגיעותיות של הגוף היא כזאת, שהרופאים יודעים שאם אדם היה יכול בכל שנייה ושנייה, מה שתוקף את גוף האדם, מה שמפר את האיזון בגוף האדם, זה כוחות כאלה אדירים ועצומים, רק ההפצצות של כל מיני קרניים שהן עוברות דרך הגוף של... הגמרא אומרת את זה, שהמזיקים מסובבים את האדם כמו אוגיה לכיסלה, כמו גומה מסביב לעץ. אם אדם רואה את זה, המת מרוב פחד. אבל אנחנו מסתובבים, יעני, הכל בסדר. אז הניסים האלה הם הנסתרים, והאדם מודה בהם, אין בזה טבע כלל, בורא עולם מקיים כל רגע. אבל אני שואל איזושהי קושייה על על הגדלות של הניסים האלה. וכי זה ההלל שהרמב"ן מתכוון אליו, שאומר, הניסים הגדולים רואים את הניסים הנסתרים. זה הניסים הנסתרים. היפלא מהשם דבר, היפלא מהשם דבר, יש דבר שהבורא לא יכול לעשות. גלקסיות, מרחק מיליוני שנות אור, חיים, תא חי, DNA, כל הדברים כולם. אבל על כל פנים, אין סוף ברוך הוא. יש נס אחד, שאני חושב שהוא נס ניסי הניסים, שלעומתו כל שאר הניסים מחבירים. וזה נס הבחירה. שאלתי קודם, הרי אדם מטה את עצמו רגע אחד הנה, רגע אחד הנה, כבר מקום האיזון של הבחירה הזה משתנה. כבר הוא לא בוחר עצמאי חופשי מאוזן. הוא לצד זה או לצד זה. אז כך, זה נכון
שאדם עבר עבירה בשנה בה, נהיית לו היתר, הוא יורד. הוא יורד דרגה. אבל בדרגה הזאת שהוא יורד, הוא נמצא שוב במצב בחירה מוחלט. איך? כל שנייה ושנייה. כל רגע ורגע. בורא עולם מחדש מעשה בראשית. ומעמיד בפני כל אחד ואחד מאיתנו, בכל מקום שאנחנו נמצאים, את הבחירה. ומצב הבחירה הוא מוחלט אמצעי, וזה נס נסי הניסים. איך בורא עולם משאיר אותנו במצב הבחירה? בכל דרגה. אותו אדם שנותן את המכה לשני, רחמנא ליצלן, המרים יד על חברו נקרא רשע, כל שכן מי שמכה את חברו, יכול להגיד באותה שנייה להגיד, אני אתן לו מכה פחות חזקה. הוא בחר. כתוב בזוהר הקדוש, שהליסטים אחד, ששודד אנשים, אולי גם הורג, לא זוכר, אבל יהודי, אם נסתם היה יהודי, היה נותן להם לתת לו חופשי. כתוב עליו שהוא בן עולם הבא. זאת אומרת, רק בורא עולם יכול לדעת איזה ניסיון קשה היה לו לתת לאדם לצאת ממנו בחיים, בלי לגזול את ממונו ואת רכושו. הוא בטח נלחם מלחמת עולם נורא ואיומה, וניצח ולא הרג. כמובן שאדם לא יכול להגיד, ככה, אז אין בעיה. אז בכל מצב שאני אהיה, גם אני ארד לתחתיות שאול, אז אני גם יכול לבחור, נו, אז אני אבחר גם שמה. רבי יהודי, אתה הורדת את עצמך למצב שבו הבחירה שלך השתנתה, ממצב שבו אתה יכול לבחור לתת צדקה, למצב שבו אתה יכול לא לגזול את כל הכסף. תבין את מקום הבחירה שלך, גם בזה בחרת, גם לרדת לשם. אף על פי כן, מעמד הבחירה שלך לא נסתר, מעמד הבחירה שלך לא השתנה. אני רוצה להביא לכם ראיה מגמרא מופלאה ביותר, מופלאה ביותר. גמרא בקידושי, דף מ' עמוד ב'. אומר רבי אלעזר ברבי שמעון, הבן רבי שמעון בר יוחאי, לפי שהעולם נידון אחר רובו, והיחיד נידון אחר רובו. רוב קובע. מילימטר אינה קובע. לפי זה דנים את האדם ואת כל העולם כולו. עשה מצווה אחת, אשריו, שהכריע את עצמו ואת כל העולם לקו זכות. עבר עבירה אחת, אוי לו, שיחרע את עצמו ואת כל העולם לקו חובה, שנאמר, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. בשביל חטא יחידי שעשה זה, עבד ממנו ומכל העולם טובה הרבה. מה כתוב כאן? אדם עומד במצב שקול, כתוב כאן, ועשה מצווה, יחרע את כל העולם לקו זכות, את כולו, איך זה יכול להיות? אז כל שנייה ושנייה מחייה, יש מפרשים שרוצים להגיד, יש חשש, אולי כל העולם כולו עומד עכשיו במצב של שיקול גמור, ואולי חרט, זה לא נראה סביר כל כך, כי בשביל מקרה כזה נדיר יוצא דופן. אלא זה מה שאמרתי קודם, נס ניסי הניסים, נס ניסי הניסים, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה זה מעשה בראשית? מהי תכלית כל מעשה בראשית? בחירת האדם. אין שום תכלית אחרת. לכל הבריאה כולה, חברים, רק לבחירה הבלתי פוסקת שלנו. ראית לפעמים את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. את החיים ואת הטוב, ובחרת. זה סיכום כל ספר דברים. על זה אנחנו מדברים. כל תכלית הבריאה מחדש בדבר כל יום מעשה בראשית, כל התכלית של כל הבריאה הוא מעשה הבחירה הזה. ונס ניסי הניסים הכי גדול. בורא עולם מחזיר את כל העולם כולו בכל שנייה וכל שבריר שנייה למצב שקול לחלוטין, כמו האורגניזם של האדם. כל רגע וכל שנייה, נגד כל ההתקפות, נגד אוויר שאנחנו נושמים, שהוא מזוהם ויש בו פיח, יש בו כל מיני מזיקים איומים, כל שתיית מים, מה כמה מיקרון בתוך המים, כל אכילת מזון, כל דבר, כל הליכה, כל רוח, הכל, קרינה קוסמית בלתי פוסקת שתוקפת אותנו לכל, כל רגע וכל שנייה, הגוף מאזן את עצמו. בורא עולם נתן לנו, תוך הגוף שלנו, את הכוח הנשמתי, המרכז הזה, שהוא איזון, מרכז הכל. נתן לנו את היכולת הזאת לעמוד במצב של בחירה. אותו דבר, כל העולם כולו. ונס ניסי אנשים שהרמב"ן מדבר עליו. שמהניסים הגדולים, אנחנו מגלים את הניסים הנסתרים. זה הנס הנסתר והגדול מכולם. הבורא עולם בכל שנייה, מעמיד את האדם בכל שנייה, בכל רגע שהוא עשה. הוריד את עצמו, העלה את עצמו, בחר בטוב, את כל העולם הכריע כולו לטובה.
כי העולם הוא כמו אורגניזם. זה לא לגו, וזה לא דברים. כל הבריאה כולה, כולם בחוכמה עשית. מה רבו מעשיך השם, אומר דוד המלך. כולם בחוכמה עשית. נו, ודאי, חוכמת הצמח, חוכמת החי, מה יש לדבר? החידוש הוא, מה רבו מעשיך. ואף על פי כן כולם בחוכמה אחת. כל העולם כולו עובד כאורגניזם אחד, כשלימות אחת, שהיא לא נפרדת זה מזה. עד כדי כך שהמדענים של היום יש להם כזאת בדיחה, הם אומרים שמשק כנפיים של פרפר בטוקיו גרם לסופת הוריקן באלסקה. זה לא בדיחה. יש שם היום כאלה קומפיוטרים אדירים, יכולים להגיד תוך אפילו 3-4 ימים מראש איך יהיה מזג אוויר. איך מדהים? זה מיליוני נתונים. מיליוני נתונים. יש להם כאלה מין מרקמים, patterns, תמונות מצב שמורכבות ממיליוני נתונים. והקומפיוטרים משמרים אותם ועושים שקלול של כל התמונות, ויכולים להגיד לך עכשיו שקלול של כנפי פרפר בתוך, זו גוזמה, אבל איזשהו מקרה שחייב איזשהו מקום בעולם משפיע על כל העולם כולו, לכן הם יכולים לשקלל המון המון נתונים ולהגיד לך באמת גם 3-4 ימים בראש. זאת אומרת, כולם בחוכמה עשית, זאת אומרת, כל הבריאה כולה היא אחת, והאדם הוא מרכזה, ובחירת האדם היא תכלית כל הבריאה כולה. אז בכל בחירה ובחירה, אתה משנה את השנייה הזאת של הבחירה, את כל העולם כולו. עשה מצווה אחת, הכריע את כולו, את כולו, ואת כל העולם כולו, לצד זכות. זה לא אומר שהוא פתגמר את תפקידו. עכשיו, בצד הזכות הזה, יש לו עוד בחירה, גבוהות. ואם הוא כל הזמן יתמיד במצוות, הוא יעלה לדרגות בחירה יותר ויותר גבוהות. בני חנינה ניזון מקו חרובים, אומר דוסה, רבי דוסה. הוא אומר, בני חנינה ניזון מקו חרובים ובגלו ניזון כל העולם כולו. יש אנשים שמקיימים את העולם כולו. צדיקים אדירים ועצומים שהם לא עובדים לא לחייהם ולא לזכותם ולא לזכרם, רק למען הבריאה כולה. למה להחזיר את הבריאה כולה לבורא, להחזיר את השכינה לבורא, את הנשמה הזו שמצאת בתוך הבריאה כולה, את המאזנת, את מקומו של עולם, כך זה נקרא. דבר עמוק מאוד להבין את זה. אין העולם מקומו, אומרים חז"ל. הבריאה זה לא המקום שלו, אבל הוא מקומו של עולם. מה זה מקומו של עולם? הוא נותן את המקום לכל דבר ודבר. אתם יודעים, היום שהמדענים אפילו אומרים שההבדל בין, ביסודות, יש 100 יסודות, אני חושב, נגיד מימן, חמצן, נדמה לי שזהב הוא יסוד. כל ההבדל בין החומרים הוא רק היחס המרחבי בין האטומים, או בין האלקטרונים והפרוטונים שבתוך האטום, זה, יש 100 אטומים בעולם. ההבדל ביחס המרחבי בין החלקיקים של האטום, זה מה שעושה את ההבדל בין מימן. אז מה עושה באמת את הבריאה כולה? מקומו של כל חלקיק בבריאה. ואת המקום הזה קבע בורא עולם. הוא מקומו של עולם. להחזיר את העולם אל אותו מרכז שמקיים אותו כולו, שזה הבורא עולם. ובכל שנייה ושנייה, האדם שהוא מרכז הבריאה כולה, שהוא תכלית הבריאה כולה, בוחר, ובוחר אותיות בית חד ריש, זה אותיות חבר, חד בית ריש. הוא מחבר, אם הוא מחבר, זה תפקידו, להחזיר חזרה את המלך אל מלכותו. העולם הוא בהסתר. הטבע, הטבע במרכאות, כן, אנחנו רואים, יש טבע, מסתיר מאיתנו את האמת הזאת. מסתיר מאיתנו את האמת הנורא האדירה שאין טבע. יש חידוש בלתי פוסק שמעשה בראשית לא ערב ערב כל שנייה ושנייה. ומהו החידוש? להעמיד שוב ושוב את כל הבריאה ואת האדם במצב שקול מול הניסיון הבא שלו. אין רגע, אני אקרא לכם, ככה לקראת הסיום, את התיאור של המצב הזה במסילת ישרים. רבי משה חיים לוצאטו, זכותו תגן עלינו ועל כלל ישראל. אז הוא אומר, בעניין יראת החטא. זה אחת הדרגות האחרונות של מסילת ישרים. הוא אומר, אם אתה מבין שזה הדרגה והדרגה האחרונה, תבין את מעלתה. והוא מחלק, אומר, יש יראת הרוממות ויראת החטא. יראת הרוממות היא בעת התפילה, בעת העבודה ובעת העבירה. אני מסכם לכם פה דפים שלמים. פירוש, האדם עומד עכשיו בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא. עומד עכשיו בלימוד תורה. הוא עומד לפני בורא עולם. הוא עומד באימה וביראה ברטט. זה יראת הרוממות. הוא עומד בפני בורא עולם. נעילה של יום כיפור. או בשעת העבירה. מזדמנת לו עבירה חס וחס. פחד אימים. לעמוד עיני כבודו. לפגום בבריאה כולה. זה יראת הרוממות. אבל יראת החטא, תשימו לב. אך יראת החטא היא בכל עת ובכל שעה, שהנה בכל רגע הוא ירא, פן ייכשל יעשה דבר או חצי דבר שיהיה נגד כבוד שמו יתברך. ועל כן נקרא יראת חטא,
כי עיקרה יראה מן הרד שלא ייכנס ולא יתערב במעשיו מחמת פשיעה והתרשלות או מחמת העלם, אוי, לא חשבתי, אין, יהיה באיזה דרך שיהיה. ועל זה נאמר, אשרי אדם מפחד תמיד, ופרשו זיכרונו לברכה, הוא לא פוחד מהמצב הכלכלי, הוא לא פוחד מהסורים. פרשו זיכרונו, ההוא בדברי תורה כתיב. כלומר, שאפילו בשעה שאינו רואה המכשול לפניו, צריך שיהיה ליבו חרד בקרבו, פן, אולי, אולי, תמול לרגליו. תחשבו עוד מעריך, אני רואה זאת, אמר משה רבנו, פרבותי, אני לא רוצה להעריך, תבינו עכשיו את המצב של הצדיקים האלה, הוא אומר בסוף, הוא אומר, אין עד המדרגת הצדיקים הגדולים, אבל אנחנו צריכים ללמוד מהם. כתוב, חייב להם להגיד, מדי הגיעו מעשה למעשה, אברהם, יצחק ויעקב. רבי שמעון זה לא מספיק, רבן גמליאל, רמב״ם לא מספיק. לא משנה, אנחנו עם אברהם יצחק ויעקב ומבינים את אברהם יצחק ויעקב בספר הרופס שלה, בשכל הרופס שלנו, וצריכים לפי שאנחנו מבינים להשוות את זה כמו שאנחנו מבינים. גם אנחנו צריכים ללמוד מזה בכל שנייה, בכל רגע, בחירה, בכל רגע. כשאמרתי שאין פחד מהסורים, אתה צריך להבין שמציון יסדקה. יענך השם ביום צרה, יסגבך השם אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש ומציון יסדקה. מאותה נקודה פנימית של בחירה, זה נקודת ציון, זה נקודת בית המקדש, זה נקודת החיבור של בורא עולם עם העולם, חיבור חבר בחר בית חדריש. אתה בוחר בחיבור, אתה לא צריך לפחד מאף אחד בעולם, אתה עם בורא עולם, הוא אתה כי אני אני הוא. זה יסוד כל ספר דברים, זה יסוד הדיבור הארוך שמשה רבנו מדבר על כל עם ישראל במשנה תורה. מגיע אל הפסגה שלו, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת התורה, ואת המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. והבחירה הזאת בכל רגע, בכל שנייה ושנייה. ואין מצב שהבחירה נשללת מאדם. אם הבחירה נשללת מאדם, הוא פטור מכל המצוות, אז הוא צמח, הוא לא יודע מה, הוא פטור מן המצוות. אבל כל אדם שחייב, יש לו את הבחירה הזאת ללא הרף, ושנזכה בעזרת השם, לבחור, להיות בוחרים, לא לתת לכוחות הטבעיים של הגוף, של התאוות, של האמביציות, של השלטון, של הכוח, של הכסף, של הפחד, של החברתיות. לא, להגיע עוד ועוד פעם ועוד פעם, באותה נקודת בחירה, ולבחור בחיים, אמן ואמן.